בוגרי ישיבת ההסדר בבית קדים, שלום וברכה. אני שמח לפגוש אתכם עוד פעם דרך השיחה של פרשת השבוע. קודם כל ברצוני לברך את ראש הישיבה הרב דוד גבריאלי ואת רם בישיבה הרב נאה ליפצ'יץ לכבוד נישואי ילדיהם. ספר, אנחנו מסיימים השבוע את ספר ויקרא, ובכורה פרשיות הסיום של ספר ויקרא עוסקות דברים שקשורים בעיקרם לארץ ישראל. בסיומו של ספר שמות אנחנו פוגשים את תפקיד הענן שמלווה את בני ישראל. מצד אחד הענן מכסה את המשכן, מצד שני הוא מלווה את בני ישראל בכל מסעיהם. ספר ויקרא עוסק בתפקיד הראשון של הענן, שהוא המשכן, ועוסק בעובדים שבו, בכהנים, בקורבנות, ובכל מה שנעשה במשכן וקשור לקורבנות. ספר במדבר עוסק בכל סיפור המסעות ובליווי הענן שמלווה את בני ישראל בכל מסעיהם לקראת כניסתם לארץ ישראל. לכאורה, הפרשיות האחרונות של ספר ויקרא היו צריכים להיות בספר במדבר, כי הם עוסקים במצוות התלויות בארץ ובמצוות שקשורות בעיקרם לארץ ישראל. אפילו פרשת העריות שמופיעה בסוף פרשת קדושים ואחרי מות, היא בעצם, התורה בעצמה נותנת לה חשיבות דווקא ביותם בארץ ישראל, כדי שהאדמה ושארץ ישראל עוד תקיא אותם, יש עליהם חובה לשמור את העריות. ולכאורה כל החלק הזה שספר ויקרא, לכאורה היה מקומו בספר במדבר, לקראת הכניסה לארץ ולא בספר ויקרא. אלא שאנחנו צריכים להבין שהתורה מלמדת אותנו פה יסוד גדול. כמו שהאדם הפרטי, כפי שמופיע בספר מסילת ישרים, כדי להגיע לדרגה של רוח הקודש ולעלות במעלות המידות, הוא צריך לעבור ממדרגה למדרגה, וככה לאט לאט בעבודה איטית הוא קונה את המידות, וככה מתקדם בסולם הקדושה, עד שבאמת המדרגה הגבוהה שם היא מדרגת רוח הקודש. אותו דבר, עם ישראל. מצד אחד יש את המשכן, ובארץ ישראל יש אחר כך את בית המקדש, שהוא שיא הקדושה. אבל אי אפשר לקפוץ ישר אל בית המקדש. בית המקדש הוא לא איזה טריטוריה שעומדת בפני עצמה ונוחתת לנו מן השמיים. אלא המקדש הוא תוצאה מכוח זה שעם ישראל נכנס לארץ ישראל, כובש את ארץ ישראל, מיישב את ארץ ישראל, ממנה לעצמו מלך, אחר כך, על גבי המדרגה הזאת, מופיעה מדרגת בית המקדש. ולכן דווקא התורה, את זה התורה רוצה ללמד אותנו, שהמקדש הוא לא דבר שעומד בעצמו, והוא קשור ישירות לארץ ישראל. לכן דווקא בספר שעוסק בענייני המקדש, התורה רוצה ללמד אותנו שהדרך למקדש עוברת דרך ארץ, קניית ארץ ישראל, השלטת הריבונות בכמה שיותר חלקים לארץ ישראל, ולכן התורה שמה את הפרשיות האלה שעוסקות בעניינים הקשורים לארץ ישראל דווקא בסוף ספר ויקרא ולא בספר במדבר. גם השבוע אנחנו מגיעים את יום ירושלים. כתוב על ירושלים שהיא מקודשת מכל ארץ ישראל. והכוונה היא שקדושת ירושלים יוצאת מתוך קדושת ארץ ישראל. יש עלינו חובה להגביר את הקדושה בכל ארץ ישראל, שמירה על העריות, שמירה על העיניים ובכל הדברים הקשורים לקדושה. ומתוך כך אנחנו זוכים לכיבוש ירושלים, לקדושת ירושלים, ובעזרת השם בקרוב לקדושת בית המקדש. שבת שלום.